קוויג'י הוא שמו של אתר אינטרנט חדש ההופך את הצפייה בתוכני אינטרנט, סרטים, תמונות, אתרים ומצגות לדבר מענג הרבה יותר יעיל וחכם. ועימנו ארז שמש, מייסד קוויג'י והמנכ"ל של האתר. שלום לך באולפן בתל אביב. ערב טוב. אז קודם כל, אתה יודע, אני התלבטתי מאוד כשהתכוננתי לאייטם שלנו, איך להגדיר את האתר שלך, כי זה לא בדיוק אתר של מצגות, זה לא בדיוק אתר של סרטונים. איך אתה מגדיר אותו? אתה נוגע בנקודה שהיא באמת... המיקרופון רק בבקשה לפתוח. אתה נוגע? כן. באחת הנקודות שהיא באמת הייתה הקשות לנו בתהליך ההגדרה העצמית, ובסופו של דבר אולי צריך להבין שאנחנו התחלנו כאיזשהו משחק ברשת, אנחנו רוצים ליצור איזשהו משחק שהופך את כל החוויה של גלישה בין אתרים למשחק אחד גדול, ובסופו של דבר אחת מהתובנות שהגענו אליהם זה שחוויית הגלישה בעצמה, הכלי שאנחנו מקבלים לגלוש בו, שהיום זה אחד הבראוזרים, אקספלורר, פיירפוקס או כרום, הם נותנים לנו חוויה די אחידה. הדבר הכי מרגש שקרה שם בשנים האחרונות, זה התוספת של הטאבים, שאפשרו לנו לעבור בין טאבים, וגם זה די מקשה לאנשים מסוימים. אכן מרגש עד כדי דמעות הטאבים. כן. ואחד החוויות שאנחנו בעצם מנסים להביא, זה ליצור חוויה קצת יותר ליניארית, עם כמה שנשמע מקביל, אבל זה יוצר חוויה שאם ניקח את הדוגמת האתר של התוכנית שלכם, כן. שעכשיו אני רואה דנה מסתכלת על התכנים תראה, יהיה מוגזם לקרוא לו אתר, זה בסך הכל פורום. אז בפורום הזה שמת איזושהי רשימה של דפים. נכון. שהיופי שבהם זה איזשהו אוסף של מחשבה ושל יצירה, שאתה לקחת את הדברים המעניינים ויכולת להגיד אותם, אם היית שם אותם בקוויג'י, להגיד אותם לתוך תוכנית, ולשווק אותם כלפי חוץ, ולשים גם סרטונים וגם דפי אינטרנט, ולהוסיף על זה את הטקסטים שאתה היית רוצה, לשים קצת את הנוטיישן שלך, את התוספות שלך מעל, ובעצם יוזר שהיה מקבל את התוכנית של גיגאבט מה-17 לנובמבר, היה יכול לראות את כל התכנים במקום אחד מרוכז, יחד עם התוספות החכמות שאתה היית רוצה להגיד על כל אתר. יפה, דווקא, באמת רעיון שלא חשבתי עליו. נחשוב, אולי נעשה, אתה רוצה לעשות את זה, רותם, בשבילנו? אני בהחלט אהיה מעוניין לנסות. צריך בעצם להירשם לאתר? כדי ליצור צריך להירשם, כדי לראות זה בחינם, והחוויה הנוספת שאת מקבלת בחינם, והיא אחת שאנחנו מקבלים פידבקים מהיוזרים שלנו שהיא המענה, זה החיפוש. ממה אתם מרוויחים כסף? ישר לכסף, תמיד ישר לכסף. הכסף יגיע בסופו של דבר במיזם כזה, בצד הזה של היוזרים מפרסומות, שהיופי שלהם זה לא פרסומות שמגיעות לך כבאנרים, אלא פרסומות שמגיעות לך די כמו בטלוויזיה. פשוט כקומרשלס שעוברים לך, כי מאחר ויש לנו פורמט ליניארי, אנחנו יכולים להכניס פרסומות בצורה ליניארית. אבל יש פה גם פורמטים של, הפלטפורמה הזאת ניתנת כווייט לבל, לכיוון של ממש סוג של דפדפן, אם זה לטלפונים סלולריים, ואם זה לדפדפנים שהולכים לכיוון טלוויזיות. עכשיו, מי יכול להפיק תועלת מהשואוז, נדמה לי אתם קוראים להם, נכון? מהשואוז, מהווב שואוז. מי יכול להפיק תועלת מהווב שואוז האלה? למי זה מיועד? לאלו שימושים, תוכל גם להתקרב טיפה למיקרופון. יש כאן מגוון של שימושים. קודם כל, ממש בסגנון כמו יוטיוב, מה שנקרא UGC, אנשים שרוצים לבטא את עצמם בדרך חדשה ומעניינת, ליצור את הערוצים שלהם ולקבל, להביע את עצמם בדרך חדשה. דבר שני שאנחנו רואים זה משתמשים בזה בגופים של אקדמיה, מנחים שמשתמשים הרבה, אני מכיר לפחות כמה מתחום האומנות, שמעבירים הרצאות לסטודנטים ומשלבים הרבה תכנים של יוטיוב ותמונות, משתמשים בחוויה הזאת. הרבה מאוד, גילינו שגם ילדים וגם קצת אולי לכיוון מבוגרים יותר, משתמשים הרבה מאוד בחיפוש. שהחיפוש הופך, מוריד לך את כל הנטל של לבחור לבד מבין מיליון תוצאות שאתה מקבל בגוגל, אלא אתה מקבל ישירות, אם תיכנס ליוטיוב ותכתוב לדוגמה מייקל ג'קסון, במקום עכשיו לבחור מתוך 17 מיליון תוצאות, פשוט אתה מתחיל לקבל עכשיו שעה של סרטונים של מייקל ג'קסון שנבחרו לך בקפידה. יפה. טוב, מה קורה אם חלק מהאתרים כבר לא פעיל, או אם הסרטונים הורדו מהרשת? זה קצת פוגם במצגת. זה קצת פוגם במצגת, אבל זה כמו כל מקום צריך תחזוקה שוטפת של מי שיוצר. היוצרים צריכים להיות ערניים.
ארז שמש, מייסד קוויג'י והמנכ"ל של החברה. תודה רבה, באמת שהצגת לנו את האתר המעניין הזה, כדאי להיכנס אליו, בהחלט גישה רעננה שלא הכרתי באינטרנט. תודה. תודה לכם. ואל העניין הבא.